그러면 차. 한거 바람 타면 你还是边等嘛？哦，等吧，等吧，等吧，等吧。啊！没事，没事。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 没事，没事
כאילו אין לנו שתם שיעי, כאילו אל תמצא לנו שתם שיעי. אבל תגידי אחרי זה? תגידי לנו, גיא, אם הייתה נגמר הבטריות, אל תגידי, כאילו, אנחנו נגיד. שאלה אם... אני לא יודעת בכלל מה, איך לך בטריות, לא? אתה חושב שאתה יודעת? Det är vandrarena just här. För att...